ריקוד מעגל אין כמוך לי בעולם. אנחנו מתחילים בימין על קו המעגל, ימינה, אחת, צעד תימני, סיבוב, שלם וצ'ה צ'ה צ'ה, כפוף, שתיים, עקב, עקב, צעד תימני, סיבוב מההתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. זאת אומרת, החלק הראשון חוזר פעמיים. קטע שני, אנחנו ממשיכים על הקו. פתח, סקל, צעד תימני. פתח, סקל, צעד תימני, מים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, זגזג, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב שלם, כפיפה לאחור. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת, בבקשה, חל ופתח, סקל וצעד תימני, ופתח, סקל, צעד תימני, ולך, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב שלם, כפוף לאחור. בואו נזוז לפוזיציה שהמצלמה תיקח אותנו טוב יותר. אנחנו ממשיכים חלק שלישי ואחרון למרכז מעגל, להסתכל בבקשה. אני נכנס בימין. ימין 2-3, שמאל 2-3, אני מסיים כשכתף ימין למרכז המעגל. מכאן אנחנו מבצעים קפיצה על 2 ומסתובבים שמאלה לאחור בחצי סיבוב. להסתכל, כפוף, 1, 2, צעד תימני, ואנחנו עומדים הפעם כשכתף ימין החוצה, שמאל למרכז. בואו נעשה את זה ביחד, החל וימין 2-3, שמאל 2-3, כפוף אחור אחור, צעד תימני. ממשיכים את הקטע, פתח, סקל, צעד תימני, למרכז, שמאלה וצעד תימני. אותו דבר אנחנו עושים החוצה, בדיוק אותו דבר. ימין 2-3, שמאל 2-3, על 2, שמאלה לאחור תימני, פתח, סקל, צעד תימני, סיבוב לאחור, הכל מההתחלה ודרוך, תודה רבה לכם. אנחנו נעשה את זה עם מוזיקה. את לי את האהבה שובי שובי לתמיד שובי נא השולמית אל חיי אל זרועותיי שובי נא מאורנה אין כמוך לי בעולם את לי פה ואת לי שם בלעדייך מי אני למרח לי בי צוהל בלכתך לי בי קווה ואני איני שווה שתהי כאן בסביבה שתהי כאן אהובה בחיבה ובקרבה את לי את האהבה שובי שובי לתמיד שובי לשולמית אל חיי אל זרועותיי שובי נא מאור עיניי שובי שובי לתמיד